איזה רע זה היה. איזה מותק של אדם. הייתי רואה אותו ברחוב שהיה בא לבית הכנסת, הייתי הולך מנשק לו את היד. הוא עושה לי ברכה ככה. אני זוכר משפחות בשבת בבוקר היו שבים כולם בחוץ, מפצים גרעינים, אוכלים בורקס, היו באים מבית הכנסת ההורים, כל אחד היה עושה פסטיליקוס, בורקיטס, וובוס וחמינבוס, כוסית אוזו. בסלוניקי היו 49 בית הכנסת. נשאר בית כנסת אחד. זה הכל. אתה יודע מה שהיה פה. הכל נשרף, אפר ועבר. לא נשאר זכר משום דבר. אני מרגיש באבל. מה אני יכול להרגיש?